פעם, ביפן העתיקה, היה אדם צעיר שחי עם לב כבד. בלילות הוא נרדם עם מחשבות על העבר, על טעויות, על דברים שהפסיד, על משפטים שאמר, ובבקרים הוא היה קם עם פחד מהעתיד. מה יהיה מחר? מה יקרה אם ייכשל שוב? מה אם יאבד הכל? המחשבות שלו לא מצאו מנוח. כמו גלים, כל פעם שנרגע לשנייה, גל חדש הגיע. יום אחד, הוא כבר לא יכל היה לשאת את זה. הוא הלך אל סבא שלו, איש חכם ושקט, שישב תמיד ליד הבית עם כוס תה ועיניים שמבינות אנשים. הצעיר התיישב מולו ואמר, סבא, אני עצוב. אני תקוע בעבר ואני מפחד מהעתיד. אני מרגיש שהראש שלי לא מפסיק לרוץ, ואני לא יודע איך להשתיק את המחשבות. סבו הביט בו רגע ארוך, ואז בלי נאום ובלי דרמה, הוא לקח כוס קטנה, ומילא אותה במים עד הקצה, עד שהמים כמעט נשפכו. הוא השיט את הכוס לנכדו ואמר, קח את הכוס הזאת, תלך איתה לכל אורך הכפר ואז תחזור. אבל יש תנאי אחד, אל תשפוך אפילו טיפה אחת. הצעיר הנהן, הוא חשב לעצמו, זה מוזר, אבל בסדר, אם זה יעזור, אני מוכן. הוא יצא לדרך עם הכוס בידיים, הצעדים שלו היו איטיים וזהירים, העיניים שלו היו נעוצות במים, על כל תזוזה קטנה, על כל רטט. הכפר מסביב היה מלא חיים, ילדים שיחקו ליד הדרך, אנשים עברו עם סלים, חלק מהרו, חלק עצרו לשוחח, מוכרים קראו בקול, היה ריח של אוכל, רעש של שמחה, עולם שלם שקורה סביבו. אבל הוא לא ראה כמעט כלום, כי כל מה שהיה לו בראש היה דבר אחד, רק לא לשפוך את המים. אחרי זמן מה, הוא חזר לבית סבו והושיט לו את הכוס, מלאה, לא נשפכה אפילו טיפה. סבו חייך ואמר, יפה מאוד, עכשיו תגיד לי, כשהלכת, ראית ילדים משחקים? הצעיר מצמץ, לא, הוא ענה, לא שמתי לב. והאם ראית מה החנויות מוכרות, מה אנשים סוחבים, מה קרה ברחוב? הצעיר הוריד את הראש, גם לא, הייתי מרוכז רק בכוס. הסבא הנהן בשקט, ואז הצביע על הכוס ואמר, הכוס הזאת היא ההווה, הרגע הזה. הכפר הוא העבר והעתיד. כשהיית מרוכז בהווה, הסחות הדעת מסביב לא סחבו אותך למחשבות מיותרות. לא היית בעבר ולא היית בעתיד. היית כאן ועכשיו. הצעיר שתק, ופתאום הוא הבין משהו פשוט. העבר כבר עבר, אז אי אפשר לשנות אותו. העתיד עוד לא נכתב, אז אי אפשר לשלוט בו. אבל ההווה הוא המקום היחידי שבו אפשר באמת לחיות. מאותו יום, בכל פעם שהראש שלו התחיל לברוח לעבר או לרוץ קדימה לעתיד, הוא היה מדמיין כוס מים בידיו, מחזיר את עצמו לרגע הזה, לנשימה, לצעד הבא, למה שיש מולו עכשיו. כי בסוף יש אמת אחת פשוטה. הרגע הזה, כרגע, הוא כל מה שיש לך באמת, ואם תלמד להיות בו, אתה תמצא שקט שלא תלוי בשום דבר אחר. כדי להשתחרר מהצער של העבר והדאגה לעתיד, תחזור להווה, כי רק כאן החיים מתרחשים באמת.